תקשיב, אני חייבת מגנום. יש מצב אתה הולך שנייה לפיצוציה, קונה לי מגנום שוקו, אני אחזיר לך בביט. אני קיבל את המספר שלך? אתה יכול ללכת רגע. איזה מגנום? שוקו. טוב, הוא לא יעלה לפה אבל. בואי נבנה משהו. תביא תדליק. שריטה. איפה האיש? הנה הוא. רגע, זה לא ארוך מספיק. יש אותנו ברמות. אמרה נועה קירל. וואי, זה הדבר הכי מצחיק שראיתי. אם זה עובד, אנחנו מלכות. רפונטל, שלשלי את שערך. רגע, מה המספר שלך? יש לי להגיד מצחוק. יש פה... אנבוקסינג למגנום של... אומייגאד. פה אידיוט. זה בכלל לא מגנום. אין סיכוי שיביא לנו קראנץ'. אם אין מגנום, תאכלו קראנץ'. תקשיבו, תעזרו לנו למצוא את האיש המסתורי הזה ותעקבו לראות במצב.